האם יש קשר בין הודיה על משהו בלשון תודה ובין הודאה באשמה? שאלה מעניינת, הנה הפרטים. גם הודיה וגם הודאה מהשורש י' ד' ה'. הקשר בין המילים הוא עניין ההכרה בדבר, או להכיר בטובה, הודיה, או להכיר באשמה, הודאה. חשוב לציין שהיסטורית אין הבדל בין הודיה ובין הודאה, ושתי המילים שימשו בשני המובנים שראינו, הבעת תודה או הכרה באשמה. הסיבה לצורות הכפולות הודיה, הודאה, היא שתי הגיות שונות שהיו בעברית בתקופת חז"ל. הודאה באלף הייתה רווחת בבבל, הודיה ביוד בהגיעה של ארץ ישראל. בעברית ימינו נוצר בידול בין הצמד הודיה, הודאה. הודיה, הבעת תודה, כמו מסיבת הודיה. הודאה, הכרה באשמה, כמו ההודאה של החשוד הושגה בכפייה. הבידול הזה בין הודיה ובין הודאה אינו בידול רשמי, אבל זה בידול שנוצר במציאות. לכן בעולם המשפט לפעמים משתמשים בצורה הודיה במשמעות הכרה באשמה, כמו שתיקה כהודיה שמשמשת משפטנים, לצד הצורה הרווחת המוכרת מן הגמרא, שתיקה כהודאה. יראה, באמת הגיע הזמן שתשתוק.